טוב, אז בואו נתחיל. לפני משהו כמו שנתיים, טיפה פחות, עוד איזה חודש זה יהיה שנתיים, הלכתי לאיזשהו רעיון עבודה, שהאמת היא מאוד מאוד נחמד, הייתה שיחה מאוד נחמדה, היא מראיינת, ואז היא אמרה לי, תשמע, אני רואה שאתה מהנדס כבר די הרבה שנים, ואני בטוחה שיש לך די הרבה סיפורים על כל מיני פרויקטים שהיית מעורב בהם או הובלת, ברמה כזאת או אחרת של הצלחה, זה לא מה שמעותי. בוא נספר על... על פרויקט אחד שבו נכשלת לגמרי. מה היה הפרויקט, למה נכשלת ומה למדת מהכישלון הזה? עכשיו, אני אישית מאוד מאוד אוהב לדבר על כישלונות ולדסקס איתם עם אנשים, כי אני חושב שככה אנחנו יכולים ללמוד הכי טוב ולהתפתח, אבל במקרה הזה היה טיפה שונה. דבר ראשון, לדבר עם מישהו שלא היה מעורב בתהליך, גורם לנו באמת לאתגר את עצמנו עם שאלות שבדרך כלל הם ה-common knowledge שלנו, כל מיני הנחות יסוד שבדרך כלל אנחנו מדברים עליהם, על, על הפרויקט, אנחנו אפילו לא מדברים עליהם, אז עכשיו I had to challenge everything, I had to challenge all my basic assumption, את כל ההנחות יסוד שלי הייתי צריך לחשוב עליהם מחדש. וגם עצם העובדה שדיברתי על זה אחרי, אחרי כמה שנים, אתם יודעים, time, הזמן נותן לנו פרספקטיבה אחרת. אז גם כן, זה נתן עוד איזושהי פרספקטיבה שונה, גם לדבר עם בן אדם חדש וגם מהזמן, אבל היה משהו מעבר לזה. תוך כך שהתחלתי לדבר איתה על זה, אני פתאום קלטתי שהיא בעצם נתנה לי אחלה רעיון לאיזשהו טוק בקונפרנס. ואתה מבין את הדבר הזה, פתאום הלב שלך מתמלא באוש. אז אני יוסי מועלם, אני טים לידר בפורטינט, וזאת התשובה המורחבת לשאלה הזאת ברעיון. המקרה הראשון שאני רוצה לדבר איתכם, היה גם כאן המקרה הראשון כרונולוגית, הייתה לנו איזושהי פונקציה שהייתה אחראית על ויז'ואליזציה של אובייקטים, ובכדי לחסוך במקום על נייר או במסך, מדי פעם אנחנו סורבנו אותה ב-90 מעלות. ותוך כדי איזשהו ריפקטורינג שבאיזשהו מקרה קצה אנחנו טועים. זאת אומרת, אנחנו לא מסובבים את האובייקט שאנחנו צריכים, או להפך, אנחנו מסובבים אותו כשאנחנו לא צריכים. אז כמובן שהחלטתי שאני צריך לתקן את זה. וזה כאן אילוסטרציה שלי מתקן את הבאג הזה. אני מסתכל על הבאג, מוציא את החרב, מסתכל על הבאג, חותך אותו ו-Hell breaks loose. כמו שאתם יכולים להבין, המקרה קצה שחשבתי שהוא מאוד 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 נדיר, לא היה נדיר כמו שקיוויתי שהוא יהיה. ומקומות אחרים באפליקציה, או שבנו על הבאג הזה, או שלפחות תקנו אותו מקומית. אז הראש צוות בא ושאל אותי, יוסי, מה אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות? והתשובה שלו הייתה, טוב, אני לא חושב שיש לנו ברירה, אנחנו חייבים לעשות לזה revert. זאת הייתה התשובה הנכונה, כי כרגע אני הכנסתי איזשהו degradation למערכת, אז היינו חייבים לפתור את זה, אבל זו לא הייתה התשובה המלאה. זה היה השלב הראשון של התשובה. כי אני חזרתי חזרה את הבאג, שאני הכרתי אותו, אנשים שעכשיו השתמשו בפונקציה שלי, עדיין יהיו חשופים לאותו באג. אז מה שאנחנו רוצים בעצם זה איזושהי דרך לעבור מבאג, ממצב שעם באג למצב שבלי באג, אבל בלי לגרום לדגרדציה במערכת. אז הדרך הכי פשוטה היא פשוט לקבוע איזשהו זמן, וכשהזמן הזה מגיע אנחנו מצלצלים בפעמון, ואז כולם בבת אחת מכניסים את התיקונים שלהם. זה יכול לעבוד במידה וזה תלוי במעט מאוד אנשים. שתיים, שלושה צוותים שצריכים לעשות כזאת קואורדינציה, בסדר, זה יעבוד. יותר מזה, סיכוי מאוד מאוד קטן. או לחילופין, אם זה תיקון שהוא מאוד מאוד טכני, ובן אדם עד יכול להיות אחראי עליו. לדוגמה, אם אני רוצה להחליף את Open File ב-Open File EX, אני פשוט מחליף את הקריאה, אני לא צריך באמת להבין את הפלואו של כל בן אדם, של כל קטע קוד שישתמש בו. אבל במקרה שלנו, היינו צריכים התערבות של צוותים אחרים. זאת אומרת, היינו צריכים להבין מה כל צוות משתמש ומה הוא רוצה, ואם הוא רוצה את הבאג, הוא לא רוצה את הבאג, הוא תיקן אותו במקום אחר, הוא לא תיקן אותו. ולצוותים שונים יש פריוריטיז שונים, ולנסות לסנכרן בין הרבה קבוצות שונות זה מאוד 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 קשה. בנוסף לזה, אם קבוצה אחת טועה, מה אנחנו נעשה? נעשה שוב רוורט לעקוב וננסה להתחיל מחדש? לא נשמע רעיון כל כך טוב. אז כן, הפתרון הזה הוא הפתרון האידיאלי, כל עוד שאפשר, כל עוד שזה, שמעט מאוד אנשים, אני צריך לסנכרן את מעט מאוד אנשים.
הפתרון שכמעט כולנו נעשה זה gradual migration, זאת אומרת, יש לי את הפונקציה הלא נכונה, אני אוסיף פונקציה נכונה, שבה כנראה אני אקרא לפונקציה הנכונה, ואתקן את הבאג במקום אחד מרכזי. אז יש לי אומנם תיקון אחד מרכזי, לא כולם צריכים לתקן את הבאג אצלהם, בשימוש של הפונקציה, אבל אם אנחנו מסתכלים על הקוד שנוצר, נוצר לנו קוד מאוד לא יפה. הייתי רוצה את הפונקציה הראשונה בכלל למחוק, אני לא רוצה לראות את זה, פונקציה עם באג, אני לא רוצה אותה, אני רוצה להישאר עם פונקציה נכונה, וכרגע אני לא יכול. כשאני מסתכל על הקוד, אני צריך להכיר את ההיסטוריה שלו, יש כאן הרבה תורה שבעל פה. אני צריך להכיר שהיה לי את הבאג וניסיתי לתקן אותו, יש כאן, הקוד לא יפה, הוא לא מסביר את עצמו בצורה מאוד נכונה. אז אולי אנחנו נכתוב, יש לנו את הפונקציה הלא נכונה, אולי נכתוב אימפלמנטציה חדשה נכונה, ואז נבקש מכולם לעבור. ואז אני באמת יכול באיזשהו שלב למחוק את כשכולם עוברים, אני יכול למחוק את האימפלמנטציה הישנה, ונשארתי עם קוד יפה. הבעיה היא שבשלב הטרנזישן שיכול להיות די ארוך, יש לנו שתי אימפלמנטציות. ואני באמת חושב שלקהל הזה, אני לא צריך להסביר למה שתי אימפלמנטציות לאותו דבר, זה רעיון מאוד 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 גרוע. אז הפתרון היותר נכון, לטעמי לפחות, זה לכתוב אימפלמנטציה נכונה, את הבאדי של האימפלמנטציה הלא נכונה, מתוכו לכל האימפלמנטציה הנכונה, ולהכניס בצורה מלאכותית את הבאג. אז יש לי כאן אימפלמנטציה אחת, באיזשהו שלב אני יכול למחוק את האימפלמנטציה הלא נכונה, ונשארתי עם קוד נקי, עם קוד שמסביר את עצמו, עם קוד טוב. אז כן, זה טיפה יותר tedious, יש כאן איזה טנגו כזה של אני מוחק את האימפלמנטציה הלא נכונה, קורא לאימפלמנטציה הנכונה, מכניס באג, אחר כך מוחק את הכל, יש כאן איזשהו עבודה שהיא קצת סיזיפית, אבל בהנחה והקוד הזה עומד להישאר איתנו כמה שנים לפחות, אני מוכן להשקיע את הדבר הזה על מנת להישאר עם קוד מאוד יפה בסוף, שכאן נשאר עם קוד יפה, עד לרמת השם שקוראים לו כאן draw object EX, אבל ברגע שאני מחכה את דרוב, שאני יכול מכן לשנות השם, ונשארתי עם הקוד הבאמת נכון, עם הקוד שרציתי מראש להגיע אליו. הדבר הזה הוא לא קונפיינד רק לתיקוני באגים, כמו שהרם לא טוען, כשיש לי מספיק יוזרים של API, זה לא משנה מה אני מתחייב בקונטרקט שלי מולם, כל observable behavior של המערכת שלי ינוצל על ידי איזשהו יוזר של המערכת. במקרה שלנו היה לנו קובץ קונפיגורציה שהיינו צריכים לפרסס, למעשה לא היה קונפיגורציה, זה היה קובץ של חוקים שהיינו צריכים לפרסס, ולנתח אותם ולהעביר אותם לקרנל. באיזשהו שלב במהלך ריפקטור שינו את הסדר שבו פרסרנו את המערכת, את הקובץ חוקים הזה, והבעיה שלא ידענו זה שמי שכתבו את הקובץ קונפיגורציה הזה מאוד מאוד היו תלויים בסדר שבו אנחנו מפרסרים את זה. ברגע ששינו את הסדר, די שברנו את כל ההתנהגות של המערכת בלי לדעת. אז כמובן שאנחנו יכולים להגיד, אוקיי, כל הסאמפשן שלנו צריך להיות מתועד, אנחנו חייבים לתעד את כל הסאמפשן לגבי הסדר. לכתוב את זה בוויקי של החברה, זה ממש לא תיעוד. אף אחד לא עומד להסתכל על זה לפני שאנחנו עושים איזשהו ריפקטור. לכתוב איזשהו קומנט בקוד, זה גם לא באמת documentation לטעמי. יכול להיות שאת הקומנט הזה כנראה שאני אכתוב במקום שבו אני קורא את הפייל, כנראה שאת הריפקטור, כמו שאנחנו עשינו, עשינו הרבה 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 למטה, במהלך הפרסום, במהלך העברה שלנו לקהל. זאת אומרת, זה איפה שאני כותב את הקומנט, זה לא בהכרח איפה שאני צריך אותו. קומנט זה בהחלט לא documentation, וכמובן שלשלוח מייל לכל העולם, זה בטוח לא פתרון נכון. הצורה היחידה שמבחינתי לעשות דוקומנטציה זה בקוד. להפוך את כל האסמפשנים שלנו שהם יהיו אקספליסיט, שהם יהיו חלק מהקוד שלנו. מה שאנחנו רואים כאן, הסניפט הקטן הזה, מצביע על זה שיש לי עכשיו סטרקט שנקרא רול, שמייצג כמובן רול, ובתוך הסטרקט הזה יש לי פריוריטי. אז זה די ברור שאני צריך לנתח ולעבוד על הרול עם הפריוריטי הגבוה, לפני שאני עובד על הרול עם הפריוריטי הנמוך. ואת זה אני חייב לראות. כל מקום שאני עושה איזשהו שינוי, אני אראה את הסטרקט הזה, אני אראה את הסדר, אני אהיה חייב להתייחס לזה. הדבר הזה גם די מציין, די רומז לנו שבקובץ קונפיגורציה עצמו מצוין לנו הפריוריטי. אז כל מי שמסתכל על המערכת, בין אם הוא מסתכל על הקובץ קונפיגורציה או שהוא מסתכל על הקוד, בכל מקום
שדן בקובץ קונפיגורציה הזה, יראה שיש סדר. הסדר זה כבר לא משהו שאנחנו תאמנו בינינו, שהחלטנו שבמקרה זה יצא ככה. הסדר הזה הוא סדר שבאמת כתוב בקוד, וכשאני עושה ריפקטור, אני בטח לא אתעלה ממנו. אז הטקווייז מהסיפור הזה, וואו, אני צריך להזדרז. הטקווייז מהסיפור הזה הוא דבר ראשון, אנחנו צריכים להניח שכל שינוי שלנו יהיה לו אפקט הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. כמה שהוא יותר נמוך, הסיכון שלנו יותר גדול. אנחנו צריכים לארגן לנו איזשהו migration pass, לעבור מהקוד הלא נכון לקוד הנכון, ואנחנו רוצים לסיים עם קוד יפה, נכון, self-explanatory. אנחנו רוצים לתעד את כל האסמפשן שלנו, ולתעד מבחינתי זה אך ורק בקוד. אנחנו לא רוצים to coordinate with people. החברה האלה של הקונפיגורציה טענו שהם קיימו איתנו, אבל עם מי? הצוות התחלף, אף אחד לא ידע על זה. אל תתאמו, הקומיוניקציה צריכה להיות via API, דרך דברים שאני לא יכול להתעלם מהם, לא בשיחות. הקייס השני היה לנו, אני מאוד מאוד אפשט, יש לנו בשכבה העליונה כל מיני קלאסים של וורקרים, שנעזרו באיזושהי שכבה של foundations, שדיברה עם data access layer, שדיבר עם database. מה שאנחנו צריכים לעשות היה רפליקה לדאטאבייס, ברגע שהדאטאבייס נופל, רצינו לעבור באופן אוטומטי מדאטאבייס אחד לדאטאבייס השני, ושתהיה אפשרות לתת קומנד לחזור לדאטאבייס המקורי. הסינכרון לדאטאבייסים לא היה חלק מהפרויקט, אנחנו היינו צריכים רק לדאוג למעברים. מה שאנחנו גילינו זה, מה שראינו במהלך טסטים, זה שהמעבר בין המיין דאטאבייס לבקאפ דאטאבייס עבר כמו שצריך, ושניסינו לחזור, הפרוסס קרש. כשחקרנו את זה ראינו שיש הרבה pre-compiled statement והרבה קוד שתלוי בקונקשן הפיזי לדאטאבייס. אז ברגע שעברנו לא מצאנו את הקונקשן שאנחנו צריכים וייצרנו pre-compiled statements חדשים. כשבאנו לחזור לדאטאבייס המקורי, מצאנו את pre-compiled statements של הדאטאבייס שאנחנו רוצים לחזור אליו, אבל הם השתמשו בקונקשן ישן, בקונקשן שכבר לא ולידי ולכן קרשנו. בכדי לפתור את הבעיה הזאת, היו לנו שני אפשרויות. האפשרות הראשונה היא להעביר את כל ה-pre-compiled statement ל-data access layer. הוא מן הסתם יודע על ליטוק, אז הוא יכול לנקוד את כל מה שצריך ולפתור את וליצור חדשים כשהוא צריך. הבעיה היא שזה דרש הרבה הרבה ידע על הפרוסס עצמו, איך הפרוסס מתנהג, שלא היה לי בזמן שאני קיבלתי את הבאג הזה. אז הפתרון השני היה פשוט להוסיף observer, שה-data access layer יודיע לכל השכבות שמעל, היה ניתוק ושהן יהיו אחראיות על, על הניקיון. זה פתרון מאוד מאוד טכני, כל מה שצריך לדעת בשביל לעשות את זה, זה איך לכתוב observer, אני בטוח שכולם כאן יודעים איך כותבים observer. פתרון שנשמע מאוד מאוד straight forward, אז זה הפתרון שהלכנו עליו. אבל גילינו שאובזרבר אחד לא הספיק, הייתי צריך למעשה עוד אובזרבר, ולמעשה תוך כדי עבודה גיליתי שאני צריך עוד שני אובזרברים, ומצאנו עוד המון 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 edge cases, וזה לקח המון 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 זמן לייצב את זה. מה קורה כשאנחנו עולים שהדאטאבייס המקורי נפל? מה קורה כשאנחנו מנסים לחזור והדאטאבייס למעשה עדיין למטה? מה קורה כשאנחנו עוברים לדאטאבייס לבקאפ והוא נפל? המון המון edge cases שלא טופלו כמו שצריך. אבל באיזשהו שלב הצלחנו לייצב את זה, רק שלא. כשבדקנו את זה אחר כך על, עם סטרס הרבה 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 יותר גבוה, מצאנו עוד איזשהו קרש, ושם אני כבר לא הייתי היחיד שעבד על זה, עבדו על זה עוד שלושה אנשים, ועבדנו על זה באמת איזה כמה ימים בטירוף, עד שזה ערב אחד יום שישי, ישבתי בבית והמשכתי לדבג את זה, ואז היה את הרגע הקסום הזה, שיש לך את ה-lightbulb moment הזה, שפתאום הכל נופל, כל הסרטים ככה מסדרים לך בשורה, ואתה מבין פתאום מה קורה, ופשוט literally קפצתי מאושר והתחלתי לרקוד ולשיר והילדים שלי ראו אותי קופץ ושר ולא הבינו מה קורה אבל הם ראו אותי שר אז הם גם כן קפצו וכולנו ככה עומדים וקופצים ושרים ורוקדים ואשתי מסתכלת עליי באיזשהו מבט כאילו של אלוהים ישמור עם מה אני התחתנתי אבל לא אכפת לי אני פתר את הבאג הזה אז הייתי נורא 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 מאושר אבל אם נסתכל על זה בוודאי שהפתרון שבחרתי בו של האובזרבר היה הפתרון הלא נכון זאת אומרת עצם זה שלקח לנו עכשיו שלושה או ארבעה אנשים, כמה וכמה ימים לפתור איזשהו קראש, אומר שהקוד שיצרנו הוא קוד לא טוב, הוא קוד לא דיבגבילי.
בשלב הזה כבר מן הסתם היה לי את הידע על הפרוסס, יכלתי לכתוב את הפתרון היותר נכון של להוריד את כל הפרי-קומפייל סטייטמנט למטה. אז השאלה היא מתי אנחנו עוצרים. זאת אומרת, אני צריך לעצור באיזשהו שלב ולהגיד, רגע, אנחנו לא מתכנסים. אז מה שאני חושב זה כשאנחנו רואים שאנחנו לא מתכנסים, כשאנחנו רואים שדברים לא מתקדמים בקצב שאנחנו רוצים, צריך לשים איזשהו לימיט. בדרך כלל זה יהיה זמן. אם אני לא מתכנס, אם אני לא גומר את זה תוך יומיים, שלושה, זה הלימיט שלי. או כמה באגים אני גיליתי תוך כדי. ברגע שאנחנו מגיעים ללימיט הזה, אנחנו צריכים לעצור. אם אפשר להניח לכל הפרויקט הזה, זה מצוין. היה לנו פרויקט שרצינו להכניס איזושהי מערכת של מוניטורינג, שמאוד מאוד עזרה לנו, אבל המערכת הקיימת דרשה כמות מטורפת של משאבים, שגרמה לה להיות לא יעילה. ניסינו להקין את המשאבים, עבדנו על זה איזה שבוע, שבוע וחצי, לא הגענו רחוק מספיק. עצרנו. כתבנו לעצמנו פחות או יותר מה למדנו, ועצרנו. אחרי איזה שבועיים, שלושה, משהו כזה, חזרנו לזה שוב. ניסינו פעם נוספת. עדיין לא הגענו מאוד רחוק. שוב עצרנו. פעם שלישית הצלחנו לכתוב מערכת פגז. נתנה את כל מה שרצינו, כמעט אפס עלות במשאבים. ואין לי שום ספק שהיינו נשארים ומתעקשים על הפתרון הראשוני, לא היינו מגיעים לזה. אבל האמת היא שברוב המקרים אנחנו לא יכולים פתאום להניח לאיזשהו בג הזה שלושה שבועות ככה, טוב, אבל אני אחכה, זה בסדר, אני צריך לנוח עכשיו. אבל לפחות בואו נכריח לעצמנו שוב לחשוב על הפתרון, האם יש לי פתרון אחר. וזה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. אני יודע שזמן לא ארוך מדי אחרי המקרה הראשון, הייתי שוב באותו מצב, והיה צריך להכריח אותי באמת לעזוב את הפתרון שרציתי ללכת עליו. אנחנו כל כך involved בפתרון שלנו, אנחנו כל כך רוצים להגיע לפתרון, צריך מישהו מבחוץ שיכריח אותנו לעזוב. במקרה של המוניטורינג סיסטם, אני הייתי את הראש צוות, אז אני אמרתי למפתח, טוב, תשמע, אנחנו עכשיו עוזבים את זה, אנחנו לא מתכנסים, אנחנו עוזבים את זה. אבל גם אני, כשהייתי מפתח, הייתי צריך, למרות שידעתי, הייתי צריך שמישהו יגיד לי, יוסי, תעזוב את זה. אז מה אנחנו לומדים מזה? דבר ראשון זה שאנחנו לא מכירים את הקוד בצורה מספיק טובה, זה לא סיבה מספיק טובה לבחור בפתרון אחר, בפתרון שאנחנו לא בטוחים שהוא הפתרון האופטימלי מבחינתנו. אסור לנו להחליט על פתרון עד שאנחנו לא מכירים את הקוד בצורה מספיק טובה. אם אנחנו מוצאים הרבה בעיות בפתרון שלנו, אנחנו צריכים לחשוב עליו. לקחת קוד שהוא לא פועל, שהוא לא קוד טוב, ולזרוק אותו, זה לא כישלון. הכישלון שלי במקרה הזה היה זה שלאיפה שאני לא זרקתי את הקוד הגרוע והלכתי לפתרון הנכון. כשכן זרקנו את הקוד הלא טוב, הגענו לפתרון הרבה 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 יותר טוב. המקרה השלישי היה לנו גם כן קוד מאוד מאוד לא אופטימלי, עם הרבה בגים, מאוד מאוד קשה לדיבוג, ואז הגיע אליי איזשהו בג באיזשהו פלואו, אז אמרתי, אוקיי, בוא ננצל את זה בשביל לעשות איזשהו ריפקטור לקוד. הבעיה היא שכמו שתמיד קורה, תיקון אחד גרר תיקון שני, גרר תיקון שלישי, וסיימתי עם פאץ' מאוד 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 גדול, שהיה מאוד מאוד מסוכן להכניס אותו לקוד, ובסוף הייתי צריך לזרוק אותו ולכתוב רק תיקון מאוד מאוד קטן. ואז השאלה היא איך למעשה אנחנו לוקחים תיקון מאוד מאוד גדול ושוברים אותו להרבה תיקונים קטנים. אז אני יכול ללכת ולקחת הרבה, למצוא אזורים שונים בקוד, ולתקן כאן, לתקן שם, ולאט לאט הקוד כנראה ישתפר. הבעיה בזה היא שכנראה שאני אבזבז הרבה מאוד זמן על תיקונים שהם לא באמת באמת חשובים לנו. לא תיקונים על אזורים שאנחנו רוצים, אני מתקן בגלל שמתתי, לא בגלל שצריך. מה שבאמת הייתי רוצה זה מצד אחד להכניס הרבה הרבה תיקונים מאוד מאוד קטנים, אבל מצד שני להגביל את עצמי לתיקונים החשובים. זאת אומרת, הייתי רוצה להציץ לתיקונים שאני, לדברים שאני אצטרך, לתיקונים שאני אצטרך לתיקון הגדול, ולתקן רק אותם. ולא לבזבז הזמן על תיקונים שאני סתם מתקן בגלל שמצאתי אותם. אז זה בערך מה שנעשה. זאת אומרת, אני יוצא ממאסטר, מתחיל לכתוב את התיקון שאני רוצה לכתוב. באיזשהו שלב אני יוצר. למה אני יוצר? כי אני צריך איזשהו utility שאין לי. אני צריך לפרק איזושהי פונקציה לשתיים, אני צריך להעביר אינה ממקום אחד למקום שני, אני צריך לעשות איזשהו משהו שהוא
independent, שהוא לא קשור לתיקון האמיתי, שאני יכול להכניס אותו לבד. אז אני יוצר ומכניס את התיקון הזה בפני עצמו. בתור commit נפרד, בתור pull request נפרד, מכניס אותו ישר למאסטר. ואז אני מבסס את התיקון שלי, עושה rebase לתיקון שלי, על בסיס המאסטר החדש, אז יש לי כבר את התיקון הזה במאסטר. ואז מה שקורה זה שבמקום שיהיה לי תיקון אחד מאוד מאוד גדול שמכיל בתוכו הרבה תיקונים קטנים, יהיה לי הרבה תיקונים קטנים, והתיקון הגדול שלי הוא הרבה יותר קטן, כי הוא מבוסס על כל התיקונים הקטנים שעשתי כבר מראש. ולהכניס הרבה תיקונים קטנים, זה אומר code review הרבה יותר משמעותי, זה אומר risk הרבה יותר קטן. בנוסף לזה, זה אומר שאם איזושהי סיבה אני לא יכול להכניס את התיקון הגדול שלי, לפחות כבר הכנסתי כמה תיקונים קטנים, ועדיין הצלחתי, עדיין הרווחתי משהו מכל התהליך הזה, עדיין הצלחתי לשפר את הקוד. אז הטקוויי מזה זה דבר ראשון, להקטין את הכמות של את הגודל של כל תיקון, לתכנן לתיקון הגדול, ולהכניס תיקונים קטנים שמקרבים אותי לשם. תיקון שהוא, הרבה תיקונים קטנים שהם לא מושלמים, זה בסדר, כל עוד שאני מתקדם לכיוון התיקון הגדול. הקייס הרביעי, היה לנו הרבה דיווייסים ומנג'מנט שהיו צריכים לדבר ביניהם, היה סרבר אחד, היה גם בקאפ סרבר, אבל הוא ממש לא חשוב, וכל מה שהסרבר הזה עשה זה העביר הודעות בין הדיווייסים השונים, ובעיקר בין הדיווייס למנג'מנט ובין המנג'מנט לדיווייסים. הסרבר הזה יכל לטפל בעד ל-20,000 concurrent connected devices. ה-requirements היו מאוד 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 פשוטים. Unlimited scalability לסרבר ו-transparent migration. בדיוק בשלב הזה שסיימו את הארכיטקטורה, אני הגעתי וזה מה שהוצג לי. הדיווייסים ידברו עם הסרברים דרך load balancer, כאשר אם שני דיווייסים מחוברים לאותו סרבר, הסרבר כמו קודם יעביר את זה פשוט בין הדיווייסים. אם הם מחוברים לדיווייסים אחרים, הבקשה תועבר ל-message queue, ה-message queue יעביר את זה לסרבר הנכון, ושיעביר את זה לדיווייס הנכון. אז כשאני ראיתי את הדבר הזה, אמרתי, תשמעו, היה לנו קודם סרבר אחד, יש לנו עכשיו איזה 10 סרברים אנחנו נצטרך. יש כאן המון חלקים זזים, המון חלקים שיכולים ליפול, המון מקום ליפול בו. זה דורש המון המון אדמיניסטרציה, זה לא מה שאנחנו מתעסקים בו ביום יום, זה לא מה שאנחנו מתעסקים, זה לא מה שהחברה טובה בו. ואמרתי, תשמעו, 20,000 concurrent devices, למה שהסרבר עושה, זה כלום, אני בטוח שאני יכול להכפיל או לפחות לשלש את הפרפורמנס של הסרבר. והתשובה לזה הייתה, תשמע, אוקיי, נניח ואתה תפיל את זה, מה יהיה אז? כיום יש לנו זמן לטפל בזה, בואו נטפל בזה עכשיו, ונטפל בזה פעם אחת ולתמיד. בסדר, הלכנו על זה, כתבנו את הפתרון, ואז גילינו שזה לא פועל. למה זה לא פועל? נניח והמנג'מנט מחובר לסרבר האמצעי. עכשיו יש לי איזשהו דיווייס שמחובר לסרבר העליון, והוא רוצה מן הסתם לדבר עם המנג'מנט, כי זה מה שבדרך כלל הדיווייסים עושים. אז הסרבר הזה יצטרך להעביר את זה ל-message queue, ה-message queue יעביר את זה לשרת שלו, המנג'מנט מחובר שיעביר את זה אל המנג'מנט. זאת אומרת שעדיין שרת אחד יצטרך לטפל במשהו כמו 90% מהטראפיק. ובהינתן ה-requirement שאנחנו צריכים transparent migration, אנחנו היינו מאוד מאוד תקועים כאן. זאת אומרת, אני לא רואה שום פתרון איך לצאת מזה. ישבנו וחשבנו על זה כמה ימים, ובאמת שלא הגענו רחוק. ואז הלכנו לפרויקט מנג'ר, ואמרנו, תשמע, אנחנו תקועים עם זה, יש לנו כאן בעיה, מה אנחנו עושים? והתשובה שלו הייתה, רגע, ואתם בכלל מבזבזים על זה זמן. כשדיברתי על transparent migration, אני דיברתי על הדיווייסים, את המנג'מנט הם יכולים לשנות. הפתרון הזה היה מאוד מאוד פשוט, חיברנו את המנג'מנט לכל אחד מהשרתים, ואז באמת הלואוד התפצל בין כל השרתים, והכל היה טוב ויפה, אבל יש איזשהו טוויסט לסיפור. הנה הטוויסט. הגיע איזשהו requirement חדש שדרש פתרון מיידי, וזה היה צריך להיות עכשיו, אז היינו צריכים לסדר את השרת המקורי. המשימה הזאת הגיעה אליי, ואז זה אומר, refactor time.
אז תוך כדי העבודה, כמובן שעבדתי גם על הפרפורמנס, ולמעשה אני קצת טעיתי, לא הצלחתי לשלש את הפרפורמנס, הצלחתי להעלות אותו בסדר גודל שלם. אז הסלייד הבא הוא אולי לא קשור לטופיק, אבל תמיד שואלים אותי עליו, אז מה האופטימיזיישן שעשיתי? דבר ראשון, אובר קומיטינג, היו שם המון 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 פרדים, שלא עשו כלום בערך, חוץ מלגרום לקונטקסט סוויצ'ים. רק על ידי זה שהקטן את כמות הפרדים שהיו שם, קיבלנו אחוזים לא מעטים של פרפורמנס אימפרובמנט. כנראה שזה הפרפורמנס אימפרובמנט הכי קל שהיה לי בחיים. אבל אולי הדבר הכי משמעותי שעשיתי שם, הפרפורמנס הכי חשוב שעשיתי, זה לחלק את הלואוד. זאת אומרת, השרת עבד, היה הפרד אחד שעשה משהו כמו 90% מהעבודה, ועוד הרבה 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 פרדים שפשוט ישבו על רגל והסתכלו על הפרד הזה, תראו איך הוא עובד, אנחנו יושבים ולא עושים כלום. חילקתי את העבודה בין הפרדים, אז כמובן שכל הקורים יכלו לעבוד, ואוטומטית קיבלנו X4, X8, X16, תלוי כמה קורים היו במכונה, של performance improvement. מעבר לזה, זה אמר שאם אנחנו צריכים, אנחנו יכולים לקחת מכונה חזקה יותר ונקבל scalability. באופן מאוד מאוד טבעי. לא קונטנשן, אני חושב שהדרך הכי פשוטה לזהות שיש לנו קונטנשן, הלוג מסוים, זה כל פעם שאנחנו נכשלים בלקיחה של לוג, לכתוב את זה ללוג, להריץ את זה לכמה זמן, לראות איזה לוג מופיע הכי הרבה פעמים בלוג, ופשוט לנסות ולהוריד את הקונטנשן על הלוג הזה. Optimizing for the rare case, יש לי דברים שקורים המון פעמים, אם אני אוריד בהם אחוז, זה הרבה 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 יותר משמעותי, מאשר אם אני אוריד 50% זה משהו שקורה לי once in a blue moon. Simplicity, בדרך כלל אנחנו נוטים לחשוב שקוד שהוא performant חייב להיות קוד מאוד מאוד מסובך, לא תמיד זה המקרה, ואני רוצה לספר רק על אופטימיזציה אחת שעשינו שם, שאני מאוד מאוד אוהב לדבר עליה, כי היא מאוד קלה וקל להבין את זה שלה. היינו צריכים לזהות קונקשנים שהם staled, קונקשנים שלא קיבלו מהם שום דבר בחצי דקה, דקה האחרונה. אז הדרך שבה ביצענו את זה בהתחלה, זה LRU. כל פעם שקיבלנו איזשהו message מאיזשהו connection, הבנו את הקונקשן הזה לראש הרשימה. בסוף הקונקשנים הכי ישנים היו בסוף הרשימה, שרצינו לבדוק, היינו צריכים להסתכל על הסוף, ועברנו למעשה רק על הקונקשנים שבאמת אנחנו צריכים לנקות. לא היינו צריכים לעבור על שום קונקשן, שהוא ולידי, שהוא עדיין לא מוגדר כסטיילד. נשמע פתרון נורא נורא יפה, כי הוא מאוד מאוד הגיוני. אנחנו לא סורקים דברים מיותרים. אממה, לנהל את ה-LRU הזה, זה לקח המון המון משאבים. זאת אומרת, דבר ראשון, כל פעם שאני רוצה להזיז דבר, אני צריך לנעול את כל ה-LRU. אז יש לי כאן locking contention. דבר שני, אני צריך להזיז המון דברים, אני צריך לנהל את זה. בקיצור, היינו, שוב, עשינו אופטימיזציה למקרה הרע. החלפתי את זה בבאפר קונטיגנוס, בווקטור, ולמעשה לא שיניתי כלום. הדבר היחיד שעשיתי שם, זה שכל פעם שקונקשן הגיע, רק התגנתי את הזמן. אז כן, once in the blue moon, פעם ב-5,000 שנה או חצי דקה, שזה בערך אותו דבר, הייתי צריך לסרוק את כל הבאפר. נכון. אבל 50,000 פעמים בשנייה, כאשר הגיע אליי קונקשן, איזה מסג' חדש מקונקשן מסוים, אני עשיתי הרבה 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 פחות עבודה. אני לא צריך לקחת את הלוק. כמה קונקשנים יכלו לעדכן בו זמנית? אנחנו מאוד מאוד לא אוהבים להקצות, נכון, אבל לפעמים עדיף לי להקצות פעם אחת ואז להזיז פוינטרים, מאשר להקצות על הסטאק ולהתחיל להזיז אובייקטים מלאים. וכמובן, memory layout, data items שאני משתמש בהם ביחד, צריכים להיות מקובצים ביחד. אגב, אחד הדברים שעשיתי עם ה-LRU, את כל הזמנים הוצאתי גם כן למערך נפרד, ואז החלתי לעבור ככה מאוד מאוד מהר על כל הזמנים, ולנצל את זה מאוד מאוד מהר. אז ה-takeaways מזה זה דבר ראשון, don't solve bigger problem than the one you have. בעיות שונות דורשות פתרונות שונים. כשאנחנו מקבלים requirements, באמת לחקור אותם. מה הפריוריטי שלהם? כמה זה חשוב? זאת אומרת, נתנו לנו איזשהו requirements,
Transparent Migration. בזבזנו כמה ימים על לנסות לפתור בעיה שלמעשה לא הייתה חשובה לאף אחד. אוקיי? הרקוויירמנט חייבים להיות ספציפיים. זאת אומרת, מה זה endless scalability? Scalability לעשרות אלפים הוא שונה מסקלביליטי למאות אלפים, וזה שונה מסקלביליטי למיליונים. אוקיי? אנחנו בזבזנו המון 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 זמן, בגלל שהרקוויירמנט לא היו מספיק מדויקים. היום, כשאני מקבל רקוויירמנט, הרבה מאוד פעמים, אני שואל שאלות, לפעמים אני אפילו לא יודע מה אני שואל ולמה אני שואל את זה. כמעט כל הזמן מסתכלים עליי בתור, מה לזה אתה שואל? בשביל מה? אבל מדי פעם השאלות המטומטמות האלה שלי מבהירות איזושהי נקודה. ובזכות השאלות האלה לפעמים אנחנו מבינים איזה משהו שלא הבנו קודם, ואז הפתרון שלנו יכול להיות הרבה יותר מדויק או הרבה יותר פשוט. כל הפתרון הזה למעשה, בגלל שהוא לא היה ספציפי מספיק, אם היינו מראש שואלים לכמה אנחנו צריכים להגיע, והיינו אומרים שטוב, אנחנו צריכים להגיע למאות אלפים, כל הפתרון הזה היה נמחק. כל הזמן הזה אנחנו לא היינו צריכים לבזבז אותו. כי אין למעשה שום היגיון שאנחנו רוצים לטפל במאות אלפים לכל הארכיטקטורה המטורפת הזאת. אני לא ציינתי את זה, אבל הדרך שבה אני הצלחתי מהר מאוד להגיע ולכתוב למעשה את כל השרת מחדש, זה בגלל שהיה לנו אוטומיישן טסטינג מאוד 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 חזקים. אוטומיישן טסטינג מצדיק את המשקל שלו בזהב, אני חושב שבאנגלית זה נשמע יותר טוב. אבל כל מה שאני מציין אוטומיישן, חשוב מאוד להדגיש שאוטומיישן זה לא תחליף לקוד ריוויו מאוד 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 קפדני. וכשאני אדגים למה, אז עם זה אני אסיים. אחד האנימציות האהובות עליי. שאלות? תודה.